Christmas is the half of the year in New York City. It's the most important thing in New York. It's in the Union, in the Bryant Park. We're not in the Bryant Park? So it's not an empty. Where is the Rockefeller? Ah, there's a store. Sorry, only a question. הכל זה מבצעים לחגים, $750. זה לא מבצע, זה לא צריך לקנות. לא, נורא, באמת נורא קר להיות. פשוט נורא. לא, אפילו בלי הקר. אולי אנחנו לא בבית פארק.